הספר המכובד הזה שאנחנו נשים אותו בספרייה אצלנו, ונשמח מאוד לקבל ברכה ממך לשלום, לאהבה, שנחזור לחיות ביחד, ערבים ויהודים. אין מקום למלחמות, אין מקום לשנאה, כולנו אורחים אצל בורא עולם, ואנחנו צריכים להתנהג כמו אורח בעולם הזה. עושה שלום ברמב"ם, תעשה שלום מעלינו על כולם, שיהיה שלום ואהבה וכבוד ושמחה וכולם יהיו מאמונה. הרבייה עומדת בקרין, קרא את הספר שלי, תדבר על מין שהספר הזה יאבד את שלום העולם. אינשאללה. הרב אריקס.